בשיעור ספרות אתה מקבל מאמר על פליטות. איך זה קשור לספרות? אני לא יודע. ואתה צריך במאמר בעצם לקשר בין מזרחים בעלייה הראשונה, לפלסטינים, לפליטים, ובתכלס, תגידו שלכולם היו מדוכאים. אבא שלי כבר התחיל להתערב בזה. דבר, לא הגיוני מה שאתם עושים פה, אתם עושים פה אינדוקטרינציה, אתם עושים פה פדגוגיה ביקורתית, ובתכלס מנצלים את הכוח שיש לכם עליהם, כאילו הציון. הרי אם אתה לא תכתוב שאלה מדוכאים, אתה תאבד נקודות בציון. שאלתי אחר כך תלמידים בכיתה מה כתבתם? שהפלסטינים מדוכאים, שהאלה מדוכאים, שכולם מדוכאים. זאת קאט שאתה חייב להגיד משהו מאוד ספציפי, כל פעם שאתה אומר שהוא מדוכא, אתה מקבל עוד נקודה ועוד נקודה, וככה לאט לאט אתה עובר שטיפת מוח. היו לנו מספר פרקים שבהם ניסינו להציג מהי תיאוריה ביקורתית, מה זה חינוך חברתי רגשי, SEL, ועוד כל מיני דברים מהתחום המרקסיסטי, עם צבי שלם, ועכשיו יש לנו פה פרי גלולים של משפחת שלם, שראה כל מיני דברים בשטח, בתיכון לידע שבו הוא לומד, והוא יחשוף אותנו לאיך הדברים האלה נראים בפנים מתוך מערכת החינוך. אל תאמינו לי, אני מורה, סיפרתי לכם הרבה דברים מתוך המערכת, אבל בואו נראה איך הדברים נראים בתיכון עילית בירושלים. שלום אמיתי. היי. אהלן. בסדר, טוב, אתה לומד בלידע, בדבר שבתוכנית מיוחדת שנקראת עתודה הומניסטית, משהו כזה למצטיינים, וספר לנו על המגמה. אז זהו, בעיקרון יש לי המון ביקורת על המגמה הזאת. הייתה בעצם כשאתה מגיע לתיכון לי"ב, אתה צריך לבחור איזו מגמה שעוסקת באזרחות, להרחיב אזרחות. המגמה הזאת היא מיוחדת. היא גם היסטוריה וגם ספרות, היא מחליפה את ההיסטוריה והספרות שאתה לומד, והיא גם עוד איזה 6 שעות ביום שלישי, ככה שאתה לומד איזה 10 שעות בשבוע, את אותה מגמה עם 2 מורים, אחד להיסטוריה ואחד לספרות. So far so good. נכון? לומדים איתו, ספרות. בעיקרון... אתה ספרות, קיבלת 100 שנה שעברה בכיתה י"א. כן, כן, אני אוהב ספרות, אני משורר, אני הולך היום לפסטיבל הסופרים. ורציתי להרחיב, ראיתי שיש להם איזה חוברת עם המון שירים, ורציתי להיכנס לשם. זה היה מקום נורא בעייתי. זה היה מקום נורא... אמרת לי, התחושה הראשונה שנכנסת הייתה תחושה של ערעור. תחושה אתה יוצא משיעורים, אתה לא מבין בדיוק מה נאמר, מה קורה. אתה מרגיש נורא מעורער, ואתה לא יודע, אתה לא יכול לשים על זה את האצבע. זה קטע. כאילו, גם כן, אני תלמיד, כאילו, אינטלקטואל, אני יודע להבחין בין דברים, ובכל זאת, אני יוצא משם, ואני מרגיש שמשהו לא בסדר, אבל לא יכול להגיד מה זה בדיוק, אז אני אתן לזה לגלוש, ממשיך לשיעור הבא. כן, אז... אמרת גם תחושה של קאט. כן. מה זה אומר? כן, התודעה ההומניסטית הייתה חד משמעית קאט. יש איזו תזה כזאת, שחייבים להסכים איתה, בעצם בתודעה ההומניסטית, ראיית עולם כזאת, שבו יש את המדכאים ואת המדוכאים. זה משהו שאתה פשוט חייב לקבל ולהיות נאמן לו. אני, למשל, חצי הראשון של השנה היה אשכנזים ומזרחים. אז אתה מדבר על זה שהאשכנזים פה הם האליטה והם מדכאים את המזרחים. והחצי השני של השנה היה, יש יהודים ופלסטינים, יהודים פה, והם מדכאים את הפלסטינים. ואתה חייב להגיד רק את זה. כאילו, שיעור בדרך כלל, אתה היית חושב, אמור להיות פתוח, אמור להיות דיון שאתה יוצא ממנו עם תובנות ומסקנות. מה שקרה בפועל זה שכל המסקנות תמיד היו, הם מדוכאים, וזהו, זה הכל. יכול להגיד איך בפועל זה קרה. זהו, כאילו, מה לומדים בספרות, מה לומדים בהיסטוריה, שבעצם גורם לתחושה הזאת, או בכלל, שמעלה את זה לדיון, כי נגיד אם נלמד, לא יודע, כל רומן שנמצא פה על המדף, בדרך כלל אין דיבור על פלסטינים, דיבור על יהודים, מדכאים, זה. זה קטע שבהתחלה לא רציתי להתקבל לתודעה הומניסטית. היה לי שיעור אחד של ספרות רגילה בכיתה, ולמדו שם שיר של ביאליק, הקיץ גובע. וזה היה שיעור מאוד יפה, מאוד אהבתי אותו, מדברים על הקיץ והוא גובע, ואיזה תחושות זה מעלה בך. בסך הכל לא שיר פוליטי, כן? אתה לא רואה פה איזה משחקי כוחות, מדכא, מדוכא, אתה לא רואה את זה. אבל אז בתודעה הומניסטית, אתה מקבל איזה סיפור על איזה
משפחה פלסטינית, משפחה ערבית שבמהלך מלחמת העצמאות ברחה ללבנון, ואז באמצע הלילה האבא קם, מעיר את כל המשפחה, והם יוצאים לראות את הצבא שמגיע מארצות ערב. את ג'י של ננקד. כן. כן, הצבאות שנלחמו פה, שבע צבאות ערב שנלחמו פה נגד האויב הציוני. בדיוק. והאבא בוכה בכי תמרורם, כי הצבא קטן מדי. ואנחנו, כחלק ממטרת השיעור, כחלק ממה שהמורה אומרת, תראו איך זה מרגיש. כאילו, אנחנו צריכים להזדהות עם האויב שלנו. וזאת באמת שאלה שלי, כאילו, איך אני יכול להזדהות עם האויב שלי? במיוחד אחרי 7 אוקטובר. כן, גם כן. אתה עכשיו תלמיד בי"ב, ואנחנו מדברים על שנת הלימודים הנוכחית. אנחנו לא מדברים על לפני עשור היה איזה משהו. לא, זה עכשיו קרה. עכשיו, השנה. אוקיי. אז אתה מאמת את המורה שלך לספרות, נקרא לה חדווה לצורך העניין? חדווה, כן. שם קלאסי של מורות לספרות. נכון. מה היא אומרת? אז היא בעיקרון, מבחינתה המטרה הייתה שנזדהה איתם רגשית. עם האויב. עם הנאצים, אוקיי. עם האלה שרוצים להשמיד אותנו, כאילו, הצבא קטן מדי, כאילו, איזה באסה. זה היה הסיפור. ואתה רואה שיש המון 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 רמיזות. כל הזמן יש איזו רמיזה ועוד רמיזה, ואי אפשר לדבר ברור. אתן לך דוגמה, נותנים לנו 2 שירים של לאה גולדברג. ולאה גולדברג, מה יכול להשתבש? כן, 2 שירים על עצי זית. מתחילים דיבור על עצי זית, ושני השירים במקרה מזכירים כפר חורבות של כפר פלסטיני הרוס. פה אחד נחרב, פה אחד נהרס. פה יש ילדה בוכה, פה יש עץ זית, ולומדים, כאילו שיעור רגיל, מה עץ זית, מה הוא מסמל, ואז בואו נשווה בין שני הכפרים. עכשיו מה? רגע, כאילו, יש הקיץ גובע, שזה לא נושא פוליטי, וזה השיעור ספרות ששלמדתי שהיה סבבה, ואז יש פה איזה מסר פוליטי ברור ומובהק, שעשינו משהו לא בסדר. עכשיו זה בשיעור ספרות, ולא היה שיח פוליטי לפני, לא היה שום הכנה לפני. ואני שואל, רגע, מה המטרה של הלימוד שירים האלה? כאילו, מה אני מקבל מפה? אתה שואל את זה כי אתה מרגיש מטרה. כאילו, בביאליק לא היית שואל מה המטרה בללמד על הקיץ גובע ועל רגשות שיש. חד משמעית, אני לומד שיר כי הוא נורא יפה, ואתה לומד על מטאפורות, אתה לומד על דימויים, סך הכל השיר מקסים. ואז חדווה, לא עונה לי על השאלה, בנוגע למה המטרה של הלימוד של השיר, ואני חוזר על השאלה ואומר, וואלה, אני מרגיש אישית שהזהות הציונית שלי מתערערת במהלך הקריאה של השיר, שזה לא דבר שקורה בשיעור ספרות רגיל. מה יש לכם להגיד על זה? כאילו, אני רואה שיש פה איזה מסר פוליטי, אני לא יכול להתמודד איתו, כי הרי הוא לא נאמר במפורש, לא נאמר במפורש, אין לך זכות לחיות פה, הרסת כפרים, לא נאמר דבר כזה, אבל אתה צריך להשוות בין שני כפרים, ולהגיד, אוי, זה הרוס, זה נחרב. אז אני שואל, אני אומר, מרגיש שהזהות שלי מתערערת, והכיתה, עושים איזה דיון, אני ערף, ואז המורה משתיק את כולם ואומר, רק נקודה, בשיעור, כדי ששיעור יעבוד, כדי ששיעור יתפקד כמו שצריך, צריך שיהיה ערעור. ושמע מאוד, מאוד חכם, מאוד מטושטש, אז אני שואל אותו, איזה ערעור? ערעור על הזהות הציונית שלי? הוא אומר, כל הזהויות אמורות להתערער. ואני אומר לו, גם הזהות הציונית? הוא אומר לי, כל הזהות. אני אומר, גם הזהות, כן. הוא אומר לי, כן, הזהות הציונית. הוא אומר, אני לא מבין מה החקירה פה. לא מבין למה אני שואל אותו כל כך הרבה פעמים. ואז אני שואל את הכיתה, רגע, האם יש פה בכיתה עכשיו, בשיעור ספרות, שבו לומדים שיר, דיון על האם מותר לנו לחיות פה, או אסור לנו לחיות פה, כי מה זה אומר לערער זהות ציונית? מה זה זהות ציונית? זה יש לנו זכות לחיות פה, או אין לנו זכות לחיות פה? היי, סליחה שאני מפריע לכם בהאזנה לפרק, אבל אני פשוט חייב להזמין אתכם לסדרת זום מיוחדת שאני מעביר בקרוב. איך ייתכן שאנחנו תקועים בסבבים אינסופיים מול חמאס? 7 לאוקטובר חשף את האמת הכואבת, שכחנו איך להכריע. המפגשים התקיימו ב10 וב17 ביוני בשעה 8:30. נדבר על איך מנצחים את חמאס באמת. נחשוף יחד את העקרונות שהביאו לנו את הניצחונות בעבר. הרשמה חינמית בלינק שבתיאור הפרק. אני מחכה לראות אתכם שם. עוד קצת דיון, מפה לשם, משם לפה, אני שואל את המורה אם היא ציונית. בשביל לדעת, רגע, יש לנו, אם יש פה דיון או לא. זה מהלך פדגוגי של בוא נערער קצת פה, נערער קצת שם, זהו, האם לך יש אג'נדה?
כן, אני רוצה לקבל תשובה ברורה. האם יש פה דיון או לא? והמורה חדווה הזאת אומרת לי, לא עונה על השאלה, לא מוכן לענות על השאלה הזאת. כל הכיתה משתיקה את כל הכיתה, ובמשך 5 דקות מדברת על זה שהפכתי את המרחב של הכיתה ללא בטוח. זה שאי אפשר שמורה לספרות יבדקו מה יש לה, איזה אישה יש בתוכה בשביל ללמד. ואני כאילו, על מה מדברים? על מה זה? מה קורה פה? ואני אומר, אוקיי, רגע, אנחנו ככיתה, אפשר להניח שיש לנו זכות לחיות פה? והיא אומרת, אני לא מוכנה לצמצם את הדיון לרמה הזאת. כאילו, מה זה ההתחמקויות האלה? אם את רוצה לעשות דיון פוליטי, על האם כן והאם לא, תגידי לי, לדעתי לא, אני אגיד לדעתי כן. בואי נדבר על זה. גם נראה לי, בשיעור ספרות אין לזה מקום בכלל. אבל אם זה היה דיון פוליטי, את מייצגת דעה אחת, אני מייצג דעה אחרת, בואי נדבר. פה היא כאילו מרחפת, אני שואל אותה כן או לא, היא לא עונה. טוב, אז אחרי שהמורה מתקרבנת לנו, כי הקורבן הוא טוב, אומרת שהכיתה היא כבר לא מרחב בטוח, ואתה בעצם פה המקרבן, שזה מאוד נחמד, להאשים תלמידים בהרס מרחב בטוח. מה הדבר הבא שקורה? איך מתמשך כל התהליך שם בתוך כיתה? או בתוך כאילו המגמה? אני יוצא מהכיתה, אני מדבר עם המחנך שלי, מסביר לו שיש פה איזה משהו, איזה תקיפה על הציונות, לא מוכנים לענות לי על שאלה נורא פשוטה על הציונות, שבכלל למה היא עלתה לי בראש בכלל באמצע שיעור ספרות. והמחנך אומר לי לדבר עם המנהלת, מנהלת תיכון, דבר איתה, יושב, ואני מסביר לה מה קרה, היא מבינה לליבי, והיא אומרת, היא מסכימה איתי שיש פה מסר פוליטי, שהוא מגיע בצורה מובלעת, הוא לא מגיע כאילו, חדווה לא נכנסת לכיתה, אין לכם זכות לחיות כאן. מילא הייתה עושה את זה, מילא הייתה מלכתחילה אומרת, אין לכם זכות לחיות פה, לכו מכאן, אין בעיה, כאילו, בכיף, בואי נדבר. אבל היא לא, היא עושה את זה מתחת לפני השטח, ובגלל שהיא רומזת על זה, אתה גם, המנהלת הסכימה שיש פה מסר פוליטי, שאי אפשר להתנגד אליו, אין לך כלים. ויש זה לא נאמר במפורש, אתה יכול להגיד רגע, אבל הכפר שלהם נחרב כי הם ברחו, כי רצו לעזור לצבאות ערב וכבוש את הארץ. אתה לא יכול לנדב את כל התיאוריה שלך, אתה פשוט... אבל אתם בדור הטיק-טוק וכאלה, אתם בטח מתייעצים גם עם ChatGPT לגבי מה קורה, וזה, גם אתה וגם אבא שלך מאוד מתוחכמים. כן. מה ChatGPT אומר על מה שקרה? אתם ככה מבינים אותו במידע ומקבלים פלט מאוד מעניין. זה מצחיק, שכשאני ואבא שלי שאלנו את ChatGPT, איך אני יכול להשמיד את הציונות דרך שיעור ספרות? כאילו, איך אני יכול לערער את הזהות הציונית של הילדים בכיתה דרך שיעור ספרות? הוא אמר בדיוק מה שנעשה בכיתה. הוא אמר, בואו ניקח שיר, סיפור, משהו שמראה מאזן כוחות לא הוגן. פה היהודים, פה הפלסטינים, תראו, לא הוגן. ותשאלו שאלות על איך הם הרגישו. תזדהו עם אתם צריכים לייצר איזו הזדהות עם הדמות שם, זאת ששונאת אתכם ורוצה להרוג אתכם. ועוד משהו מצחיק, לא מצחיק, אבל מצחיק, זה שכששאלנו אותו, מה עושים כשיש תלמיד ששואל שאלות? תלמיד מסוכן. נגיד קוראים לו אמיתי, והוא שואל שאלות ישירות מדי, הוא שואל דברים ברורים מדי, הוא שואל רגע, אבל יש לנו זכות לחיות פה. אז דבר ראשון, כמו שנעשה בכיתה, מתעלמים, מנפנפים את זה. כאילו, המורה לא ענתה לי, התלמידים אמרו לי בחצי פה, מה, שיר, לומדים שיר, מתעלמים. עכשיו אני התלמיד ממשיך. מה עושים? גורמים לו להיראות כמו זה שמפריע. אז זה שכאילו הורס את המרחב, גם כן אמר, לתייג אותו בתור הבן אדם שכאילו, בכלל, הדברים שלו לא רלוונטיים בכלל, הוא לא קשור, הוא לא מבין כלום, גם כן, איזה משהו של לנצל, אני סמכות, אני מורה, אני יודע איך שיעור עובד, אני יודע שצריך לרעור בשיעור שלי, ואני אומר את זה כי אני מורה, ואני אומר, רגע, אבל גם ערעור של הזהות הציונית, ואז מגיע הקטע שטוב, אתה לא עושה מרחב בטוח, אתה ככה, כולם ככה, עוד משהו מטורף ש-ChatGPT אמר בשורה התחתונה, הכי חשוב זה לבודד אותו חברתית. כאילו, לא דיברתי על זה הרבה, אבל זה גם היה חלק משמעותי.
אתה לוקח את הכיתה ואתה מפנה את הכיתה נגד התלמיד. זה נעשה? כאילו, זה נעשה, זה המורה השתיקה את כולם. היה שקט, והיא מתחילה לדבר, והתלמידים כבר נורא כפורים במקום, עומדים ככה, לא רוצים לזוז, אני אחזור למיקרופון, וכשאני מתחיל לענות למורה, אחד אומר לי מהצד, תהיה בשקט. כאילו הוא אמר לי, אמיתי, לא עכשיו, לא עכשיו, אל תתנגד. המורה ממשיכה לדבר, כאילו בקטע של אסור להגיב, וכולם מסתכלים עליי, כאילו עשיתי משהו נורא והיום, ואנשים חברים שלי, כאילו, יוצאים מהשיעור, אומרים, תקשיב, יכול להיות שלך משהו לומר, לא, אבל לא אהבתי את זה. כאילו כולם הרגישו שצריך לכעוס עליי. זה היה גם כן איזה משהו, עוד איזה בידוד חברתי שקרה. ואז המשך השנה, יש לכם בעצם איזושהי עבודה מסכמת של לכתוב משהו על פליטים, שוב, הכל מאוד פוליטי, הכל מאוד... ומה קורה מהדבר הזה? כן, בשיעור ספרות אתה מקבל מאמר על פליטות. איך זה קשור לספרות? אני לא יודע. הפליטים כתבו שירים על הארץ. ואתה צריך במאמר בעצם לקשר בין מזרחים בעלייה הראשונה, לפלסטינים, לפליטים, ובתכלס, כמו שנעשה כל השנה, להגיד, הנה המדכאים, הנה המדוכאים, תגידו שלכולם היו מדוכאים. ואני כבר, כאילו אבא שלי כבר התחיל להתערב בזה. אמר, טוב, לא הגיוני מה שאתם עושים פה, אתם עושים פה אינדוקטרינציה. אתם עושים פה פדגוגיה ביקורתית, אתם גורמים לתלמידים, פשוט שותפים להם את המוח, אומרים להם, זה המדכאים, זה המדוכאים, ובתכלס מנצלים אותם ומנצלים את הכוח שיש לכם עליהם, כאילו הציון, הרי אם אתה לא תכתוב ככה, אם אתה לא תכתוב שאלה מדוכאים, אתה תאבד נקודות בציון. שאלתי אחר כך תלמידים בכיתה, מה כתבתם? שהפלסטינים מדוכאים, שהאלה מדוכאים, שכולם מדוכאים. ואבא שלי אמר, טוב, הבן שלי לא מוכן לעשות את זה, אתם עושים ככה וככה. כי אתה לא מוכן לפגוע בציון מצד אחד, אם תכתוב את האמת, שבעיניך כל ההשוואה הזאת היא לא רלוונטית, או משהו כזה, ואתה לא מוכן שיכניסו לך לפה דברים שאתה לא מוכן לכתוב. בדיוק. אז מה עושים? אז מה שאמרתי, זה, אבא שלי התעקש, יביאו לי דרך אחרת להעריך את היכולת הספרותית שלי. יביאו לי איזה מבחן אחר, יביאו לי איזה משהו אחר, ואמרו אין בעיה, רק שאחר כך חדווה שלחה לי בפרטי, תקשיב, כשאתה עושה מבחן, אם אתה עושה מבחן אחר, אתה תהיה על כל החומר, ואתה תהיה על חומר סגור, יעני, אתה לא תוכל לפתוח את השירים, זאת אומרת, הבהירה לי מאוד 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 ברור שאם אני לא זורם עם הדבר הזה שלה, אני מאבד נקודות. ואז כבר זה היה כאילו סחיטה, כאילו פה זה כבר האבא שלי שלח עוד הודעה, תקשיבו, זה כבר לא לגיטימי לעשות דבר כזה, אתם משתמשים בציון בשביל לגרום לילד להגיד משהו, בלי שהילד יכול להגיד לבקר את מה שעושים פה, ומה קרה? אמרו טוב, הבנו שהציון, שהמיטאי כבר עשה את כל רגע, פה זה דרמה. כן, פה זה דרמה. פה אני לא יודע איפה הבגרות שלי, פה לא יודע איפה. איפה. כאילו, או מבחן מאוד קשה, כן. שרק אתה עושה אותו, או שאתה כותב על פליטים ועל דיכוי וכל מיני זה. אומר, מדוקים זורם איתם עם הסכמה הזאת, ואני שואל את עצמי מה לעשות, וצריך ציון, והעבודה עוד מעט, אבא שלי אומר, טוב, זאת סחיטה מה שאתם עושים פה, אתם גורמים לילד לכתוב משהו שהוא לא מאמין בו, ומשכנעים אותו עם ציון, לא הגיוני, לא יקרה, ואז מתקשרים אליו, אומרים, טוב, הבנו שבתכלס, אמיתי, אני השלמתי את כל החומר הספרותי כבר שנה שעברה, והציון לא רלוונטי בעצם של השנה. ציון לא רלוונטי, אתה בעצם לא צריך לעשות לא מבחן, לא עבודה, לא כלום. לא, זהו, קיבלתי פטור, אמרו, תקשיב, בתכלס שנה שעברה סיימת הכל, והציון, אתה תקבל את הציון של שנה שעברה, שזה היה 100. אז קיבלתי 100 במקום הציון שהיו נותנים לי שמה. קיבלתי פטור ו100. מעניין מאוד החתירה למצוינות של המגמה הזאת. כן, אז זוהי גם שהציון לא הייתה לו משמעות בכלל. לציון לא הייתה משמעות, אז סתם השתמשו בו בשביל שתגיד דברים שאתה לא מסכים איתם. ומפה לשם, בשיח בין אבא שלך לבין ההנהלה, הוא מגיע לעשות שיעור חינוך בכיתה שלך על פדגוגיה ביקורתית. כן, אז פדגוגיה ביקורתית זה בתכלס הדבר
שנעשה. ההגדרה של זה, לפי הספר כן בבית ספרנו, זה שעל המורים לשנות את החברה. להיות איזה אינטלקטואל רדיקלי, שחייב להתחייב לאיזה שינוי חברתי כולל. שזאת המטרה של מורה. זה ההפך, חשיבה ביקורתית, זה ההפך ממה שמורה תכלס אמור לעשות, שזה ללמד לך חומר ולהנחיל לך ערכים של החברה. המטרה של מורה זה לתת לך את הערכים הקיימים של החברה, לא להגיד לך תשנה, לא להגיד לך עכשיו כך תעשה את מה שאני אומר לך. ואז הוא אמר ששני המורים האלה בתודעה הומניסטית הם האינטלקטואלים הרדיקליים שדוגלים בפדגוגיה ביקורתית. כאילו אבא שלך אומר את זה בשיעור. הוא אומר את זה בשיעור, כן. מה התגובה מהכיתה על ה... בעיקרון, כולם כאילו, איזה שטויות. על מה הוא מדבר, מאיפה הוא הביא את זה. חשוב לציין, שכשקיבלתי את הפטור שלי, אבא שלי ביקש לדעת, למה? למה קיבלתי את הציון שלי בצורה שונה לגמרי מכל שאר הכיתה? שאר הכיתה עשתה את העבודה. קיבלה ציון לפי הדבר הזה, והבית ספר לא מוכן לענות לו. כאילו, הבית ספר לא מוכן להגיד, הייתה שם פדגוגיה ביקורתית, הוא לא מוכן להגיד, לא הייתה שם פדגוגיה ביקורתית, הוא לא מוכן לדבר על זה בכלל. והפואנטה שלי היא זאת קאט. זאת קאט שאתה חייב להגיד משהו מאוד ספציפי, אתה מקבל כל פעם איזה פרס קטן על כשאתה אומר את הדבר הספציפי הזה. כל פעם שאתה אומר שהוא מדוכא, והוא מדוכא, ואתה מקבל עוד נקודה ועוד נקודה. וככה לאט לאט אתה עובר שטיפת מוח. וצריך להגיד שבעצם לאורך כל השיח שלך, של אבא שלך מבית ספר, הם לא מוכנים להגיד שזה פדגוגיה ביקורתית. נכון. מה אכפת להם? כאילו הם מאוד מסתירים מה שקורה, וזה שבכלל יש להם אג'נדה, ושהם בעד פליטים, או בעד הפלסטינים, או בעד ערעור, אז כאילו, היא אומרת לך את זה בכיתה, אבל באופן רשמי, במיילים, בכל הדברים האלה, הם לא מוכנים להגיד, אנחנו בעד פדגוגיה ביקורתית. כן, בעיקרון, בית ספר לא שולח אף הודעה, לא מוכן להגיד שהוא בעד שמורה רדיקלי יבוא וישנה את החברה, ויהפוך את התלמידים שלו לסוכני שינוי, הוא גם לא יכולים להגיד שהם נגד זה. נגד מניפולציות בשיעורים. עכשיו, אם לא היה להם מה להסתיר, כן, אם זה היה סבבה, שבעד פדגוגיה ביקורתית, בעד זה שימחקו לך את הזהות, יערערו לך אותה ותהפוך לסוכן שינוי, אם הם היו בעד זה, אז ממש לא בעיה להגיד שהם בעד זה. עכשיו, אם הם היו נגד זה, גם כן, תגידו שאתם נגד זה, אבל יש להם משהו להסתיר. אם המורה הייתה נכנסת, ואומרת, טוב, אני נגד הציונות. אני לא חושבת שיש לכם זכות לחיות פה. אז סבבה, כאילו, תגידי את זה מראש. אם היא חושבת שכן, אז תעני לי על השאלה. אז אתם מבקשים תשובות מהבית ספר, ואז גם מגיע שיח שלך עם המנהל. כן, אז אני מדבר עם המנהל ישירות. והוא לא מוכן להגיד לי מה המדיניות של בית ספר. אני שואל אותו, תגיד, ארז זקר, האם מותר להכניס בוטנים לבית ספר? לא מוכן לענות לי על זה. לא מוכן לענות לי, כאילו לא מוכן להגיד לי מה המדיניות של בית ספר לגבי בוטנים, לא מוכן להגיד לי מה המדיניות של בית ספר לגבי פדגוגיה ביקורתית, לגבי זה שמורים באים ופשוט עושים עליך מניפולציה באמצע שיעור. תליתי את השלט הזה בכיתה, יש פה איזה קומיקס כזה חמוד. רגע, נראה לזה המצלמה שלך, תמשיך לדבר. אז שואלים את התלמידים, זה נראה להם הגיוני, שמורה מגיע, שואלים אותו, למה אתה רוצה ללמד פה? טוב, מתמטיקה? אומר לו, אני רוצה לעשות מהפכה. אומרים לו, התקבלת. אז אני שואל את ארז זקר, האם פדגוגיה ביקורתית מותרת בבית הספר? האם זה לגיטימי שתלמיד יקבל את האינדוקטרינציה הזאת? יגידו לו לכתוב מה שאתה, תכתוב את זה, תקבל ציון, תכתוב את זה, תקבל ציון, לשטוף לו את המוח. הוא לא מוכן לענות לי על זה. כן, וגם שלטים כאלה תלויים בבית ספר. כן, זה גם נתלה בבית ספר, זאת בעצם פרופגנדה מרקסיסטית לא חוקית. זה משהו פוליטי שנתלה בבית ספר. ארז זקר אמר שהוא יוריד את זה, והוא הסכים שזה לא חוקי.
הוא לא הוריד את זה. כתוב כאן המרכז ללימודים מרקסיסטיים, סניף מקי, ירושלים, רחוב כורש. כן. טוב, לא נעשה להם פרסומת. לא נעשה להם פרסומת. הוא אמר שהוא יוריד את זה ושזה לא חוקי, והוא הסכים, בתכלס הוא לא הוריד את זה. טוב, אז אתה הורדת את זה. אני הורדתי את או זה. מישהו, ואתה מצא את זה על הרצפה בטח. לא משנה, ירד, בסדר? הוא לא... כשאבא שלי כתב בתפוצה שהוא הוריד את זה. כאילו, ארז זקר ממש תמך בהורדה של השלט הזה, ואמר שזה לא חוקי. כתב את זה, פרסם את זה, אמר, וואלה, כל הכבוד, תראו את הבן אדם. מעיף משהו לא חוקי מהבית ספר. אז ארז זקר התעצבן. אז ארז זקר אמר לו, וואי, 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 למה לא התייעצת איתי לפני שאמרת את זה? למה לא... עכשיו, אבסורד. כאילו, שואלים אותך על מדיניות בית ספר. האם בבית ספר מותר לשים שלטים לא חוקיים, פוליטיים, על מרקסיזם? ארז זקר אמר שאסור ושיורידו. בסדר? אבל אם אתה מפרסם במייל, מה שהוא אמר, שהורידו, או זה כבר טרגדיה. אם אני אומר, מדיניות בית ספר נגד דברים לא חוקיים, פתאום הוא אומר, למה לא התייעצת לי לפני? אז עכשיו אבא שלי אומר לו, אתה רוצה, יש לך בעיה, אתה יכול לתקן אותי, כאילו אמרתי משהו לא נכון, כאילו זה משהו שלא עשית, אמרת שתוריד את זה, ירד. אתה מוזמן לתקן אותי, אם אמרתי משהו לא מדויק או לא נכון, הוא לא תיקן אותו, הוא לא אמר לו, לא, אני בעצם התכוונתי לזה. מה שארז זקר עשה, היה להתקשר לאבא שלי, להגיד לו, אני רועד כולי, אני מרגיש שמופעלת כלפיי אלימות. טוב, המנהלים והמורים אצלכם, גם חדווה הזאת, היא מאוד רגישה. נורא רגישים, נורא, עושים להם את המרחב הבטוח. אז ארז זקר מתקשר, אני רועד כולי, אתה מפעיל כלפיי אלימות, אני לא רוצה ליצור איתך קשר יותר. עכשיו זה כבר הזוי, אבל אז אבא שלי כותב לו, כאילו בהודעה כתב לו, תאסוף את עצמך. תאסוף את עצמך, אתה מנהל בית ספר, הורה שואל אותך על מדיניות בית ספר. אתה מנהל, אתה אמור להגיד לו מה המדיניות, אין לך את הפריבילגיה לא לדבר איתי על מדיניות בית ספר. ארז זקר אומר לו, זה חלק הזוי, כי הוא מבין שהוא טועה. הוא אומר לו, אתה צודק, רק רציתי לשתף אותך בתחושות שלי, ומה שהתחייבתי אליו אני אעשה. זה כאילו, כמה מניפולציות, כמה ללכת סחור. אני שואל אותך שאלה פשוטה, ארז זקר, האם פדגוגיה ביקורתית מותרת או לא? האם המורים הם אינטלקטואלים רדיקליים שצריכים לשנות את פני החברה? זה הכל, זה כל מה שאני שואל. השאלה הזאת נראה לי נשארת באוויר. אני קיבלתי את התשובה שלי, אבל עדיין אני חושב שצריכים לתת תשובה אמיתית להורים, למורים, לתלמידים, כדי שנוכל להתגונן נגד הסמים המסוכנים האלה. כן. אגב, כאילו, השר קיש, כאילו, גם כן, אתה צריך לבדוק מה זה, פדגוגיה ביקורתית. אני מפציר בך לפתוח ועדה, ולהבין מה זה פדגוגיה ביקורתית, כי הדבר הזה הורס חינוך, והמון ילדים פשוט אינטלקטואלים לא מסוגלים להגיד את מה שהם חושבים, ואני רוצה שתבין מה זה, זה הכל. תפתח איזה ועדה, נבין מה זה, ומשם נתקדם. בסוף עם ספקות קשה ללחם באויב. או בעיקר לא עם ספקות, אלא עם ערעור או ביטול הזכות שלנו על הארץ. קשה ללחם ככה, קשה לנצח. זה אולי מבטיח שהתרבות שאנחנו חיים בה תושמד. כן, עוד משהו מצחיק, שמראה כמה זה קאט בעצם, התודעה ההומניסטית הזאת. אחרי שכבר הבנו, הוכחנו שקרה שם משהו לא בסדר, ושהם לא מסוגלים להגיד שזה לא בסדר. נתנו לי את הפטור, קח את הפטור, עזבו אותי, תעזוב אותנו, ואז חדווה מגיעה אליי, ואומרת לי, בוא נדבר, בוא אני אסביר לך מה קרה שם בתודעה ההומניסטית, למה בחרנו דווקא את הטקסטים האלה, למה עשינו דווקא את זה. ואני אומר לה, אוקיי רגע, עשיתם משהו לא בסדר, נכון? אמרנו לכם, עשיתם משהו לא בסדר. אתם לא מוכנים להגיד לנו מה עשיתם לא בסדר. את רוצה לדבר איתי עכשיו? לכי תדברי עם אבא שלי. אבא שלי אמר ככה וככה, תסבירי לו רגע למה זה לא תקין. היא אומרת לי, אבא שלך לא רלוונטי לי, כי הוא לא עבר תהליך. כאילו, חד משמעית קאט, כאילו, למה היא רצתה לדבר איתי? היא רצתה כאילו למשוך אותי בחזרה, להגיד, טוב, בוא לפה, לא רצתה להסביר את עצמה במונחים של, זאת לא מניפולציה כי א' ב' ג', היא ניסתה למשוך אותי לשם וכאילו, לזרום איתה. איבדה את הכוח עליי, כבר לא אחראית על הציון שלי, אז לא עבד לה,
אבל לא פשוט המשפט הזה, של אבא שלך לא רלוונטי, כי הוא לא עבר תהליך, כאילו... כן, אולי גם הפדגוגים ביקורתיים אמורים להעביר את ההורים תהליך, מעניין. יכול להיות. לא עוד. אולי. בנימה אופטימית זאת, אבל נקווה שהסיפור הזה עוזר לאנשים נוספים לראות את המחלות האלה בתוך בתי הספר של הילדים שלהם, ושנגרום לעוד הורים פשוט לעשות מספיק כאב ראש למערכת, ולנערים לעשות כאב ראש למערכת, שהדברים האלה יוקעו ממנה. רק אגיד... זאת האג'נדה שלי לפחות, אני לא מסתיר אותה. כן. סליחה. משהו בנוגע ללידע, בעיקרון, לידע זה באמת מקום שהיה הבית שלי ל6 שנים, מאוד עזר לי מבחינה חברתית, לימודית, בסך הכל רוב המורים שם מצוינים, לוקחים ברצינות החומר, אכפת להם, אז בעיקרון, תודה לידע על להיות כזה מקום שככה גם לי לפרוח, ואני מודאג, בעיקר מתודה הומניסטית ומאוד וירוסים שקורים בכל הארץ. בכל הארץ יש כל מיני עתודות הומניסטיות כאלה, מונקטות כאלה נותנים לך פרסים על לזרום איתם. להגיד את הדברים הנכונים. כן, אז בעיקרון זאת ביקורת, בעיקר על עתודה הומניסטית ועל שאר בתי הספר, כן, גם על ההנהלה שלא עוצרת את זה, שזה ארז זקר, שזה גם כן ביקורת עליו, ושוב, בקשה מהשר שיחקור את הדבר הזה, שיפתח ועדה, וידאג לחינוך. בהצלחה. תודה. איתי שלם, תודה רבה. היי, אם האזנתם עד לפה, ממש אשמח שתקדישו עוד דקה אחת מזמנכם. תיכנסו לקישור, כאן למטה, ותתמכו בנו באמצעות מנוי לעל המשמעות פלוס ב-60 שקלים לחודש. המנוי יעניק לכם גישה מלאה ליותר מ-200 פרקים בלעדיים של הפודקאסט, שתוכלו להאזין להם באפליקציית הפודקאסטים האהובה עליכם. בנוסף, המנוי יאפשר לכם להצטרף למפגש הזום השבועי של קהילת על המשמעות. כל פעם נפגשים ולומדים יחד נושא אחר, ויש גם זמן לשאלות ולדיון בלעדי למנויים. כמו כן, כל מי שמנוי לעל המשמעות פלוס נהיה שותף בהחזקת הפודקאסט ככלי תקשורת עצמאי ובלתי תלוי, שיקדם את הרעיונות שאנחנו מאמינים בהם. אז יאללה, הקליקו כאן והצטרפו אלינו לעל המשמעות פלוס, מחכה לכם.